באים ואומרים שיש להם ניסיונות לא מחופשי, מחרדים, שולחים באופן זה שחס ושולם מושך את העיניים. בפרט עם זאת יש איש, ראי אחת של אשת איש, עירור אחד, שמשמרנו זה אש מחלו. של מושג, מה זה? נירון, נירון, והיצר עובד. אני שמעתי מפי מויר ורבי, רב שלמה זל נוירבך, זכר צדיק לברכה. הוא אמר לפני 50 שנה, אם הייתה באה אישה לירושלים עם פאה, היו סוקלים אותה במנה. הוא אמר, הפאה של אז אומר, אפילו עיוור היה רואה שזה פאה, זה הקש. היום הוא אומר, אני לא יודע אם הולכים עם כיסוי או בלי כיסוי. הוא אמר, אצלי זה מרוס מאוד, כמו שלמדו בורדוימה, מאחד שאוכל בשר כשר, ועושה כל ההשתדלות שיראה שזה טרף. על זה הרי אף אחד לא קרה, איזה הפקר. פייר, פייר, זה מחדיר לרואה. שחלט היום. מי נשאר לנו את מור, מי נשאר היום? מי שומע את היום? כמו שאבא ראשי כל כנף עשו בו, נשאר לך את המורה כמור. כמה כיף, כמה טעם. אם לא אנחנו, אנחנו נמצא מתאים למצא. אז אם אנחנו, מי נשאר?